תניא, ליום כ"ד דמר חשוון שנה מעוברת, אנחנו לומדים מהם את סימן ל"א באיגרת הקודש, איגרת שמדברת על אהבת ישראל ואחדות ישראל. נראה את כל זה בפנים, נמצאים בעמוד 302, סימן ל"א. נודע בשערים, מה שכתוב בתיקונים, דשכינתא אי מרא בגלותא כביכול, ידוע מה שכתוב בתיקוני זוהר, שבזמן הגלות שכינתא, השכינה, אי מרא, היא חולה כביכול. ועכשיו אדמו"ר הזקן יסביר, מה שייך לומר שהשכינה היא חולה? פירוש על דרך משל, כמו חולי הגוף, המבדיל בין קודש וחולו, הגם שעושים הקבלה בין הגוף לשכינה, אבל כמובן צריך להסתייג ולומר שיש הבדל בין קודש לחול, אבל על כל פנים, בשביל המשל, נבין מה גורם לחולי בגוף, לפי זה נוכל להבין מה הכוונה שהשכינה היא חולה. שסיבת החולי והבריאות היא התפשטות והילוך החיות מהלב אל כל האיברים, המלובשת בדם הנפש היוצא מהלב אל כל האיברים, וסובב סובב הולך הרוח חיים והדם תוך תוך כל האיברים והגידים המובלעים בהם, וחוזר אל הלב. רוח החיים מלובשת בדם הנפש שבלב, והדם עם רוח החיים המלובש בו יוצא מהלב וסובב בגוף ונכנס בתוך כל האיברים ואחר כך חוזר אל הלב. עכשיו יגיד אדמו"ר הזקן, אם ההילוך הזה של אדם הכל תקין, האדם בריא, ברגע שיש בעיה בהילוך אדם, אז חס ושלום יכול להיות מצב של חולי. ואם סיבוב והילוך הרוח חיים על הזו כהלכתו, תמיד כסדרו המסודר לו מחיי החיים ברוך הוא, אזי האדם בריא בתכלית, שאדם זורם כמו שצריך, האדם בריא. כי כל האיברים מקושרים יחד ומקבלים חיותם הראוי להם מהלב, על ידי סיבוב על הזו כל אחד מקבל בדיוק מה שצריך. אך אם יש איזה קלקול באיזהו מקומן, אם יש מקום שיש קלקול המונע, מעכב או ממעט סיבוב והילוך אדם עם הרוח חיים המלובש בו, אז זה לא מגיע לכל הגוף כמו שצריך, אזי נפסק או מתמעט הקשר על אז המקשר כל האיברים אל הלב על ידי סיבוב על אז. ברגע שיש בעיה בקשר הזה, אומר אדמו"ר הזקן, ואזי נופל האדם למשכב וחולי, השם ישמרנו. אם יש איזה קלקול כמו איזה אוטם או מכה באיזה איבר, זה מפריע להילוך אדם עם הרוח חיים שנפסק ההילוך, על כל פנים מתמעט, ואז על ידי זה שזה נפסק ומתמעט, זה פוגם גם בקשר שבין האיברים אל הלב, ולא יכולים לקבל חיותם ממנו, וזה הסיבה שאדם חולה. עכשיו זה במשל, אומר אדמו"ר הזקן, אותו דבר בנמשל, וככה ממש על דרך משל, הנה כל נשמות ישראל נקראים בחינת איברי דשכינתא, הנקראת בשם לב, כמו שכתוב, וצור לבבי. השכינה זה הנמשל של הלב, והנשמות ישראל הם האיברים, האיברים של השכינה. למה השכינה נקראת לב? אומר אדמו"ר הזקן, וכמו שכתוב, ושכנתי בתוכם, פירוש, כי לשון שכינה הוא שאור הוויה שוכן בעולמות בי, העולמות בריאות, בריאה, יצירה, עשייה לאחיותם. שכינה הוא מלשון ושכנתי בתוכם, והוא האור האלוקי השוכן בעולמות, מתלבש בהם לאחיותם. ולמה נשמות ישראל הם אלה שנקראות איברי השכינה? אומר אדמו"ר הזקן, והמשכת חיות זו, מה שנמשכת חיות לעולם, היא על ידי התלבשות תחילה בנשמות ישראל. זאת אומרת, קודם כל, השכינה מקבלת חיות מהקדוש ברוך הוא, מהשכינה זה עובר לנשמות ישראל, ומשם זה מתפשט לכל העולם. למה זה ככה באמת? לפי שכל הנבראים אין ארוך להם אלא בורא יתברך, דכולא קמיה כלא ממש חשיבין, אין שום קשר, הוא נעלה כל כך מהם, שלא יכול להיות קשר ביניהם. ואי אפשר להם לקבל חיות מאורו ושיפו יתברך, להיות נבראים מעין ליש וחיים וקיימים, כי אם על ידי הנשמות, זאת אומרת הנשמות זה הממוצע בין האלוקות שלמעלה מעולמות לבין העולם, ולכן כל החיות עוברת דווקא דרך הנשמות, דרך נשמות ישראל. מה המעלה באמת של הנשמות? למה דווקא דרכם החיות יכולה לעבור? אומר אדמו"ר הזקן לגבי הנשמות, שעלו במחשבה וקדמו לבריאות עולמות של ידי בחינת הדיבור. כי מאמר הזל, במי נמלך הקדוש ברוך הוא וכולו, כתוב שהוא נמלך בנשמות ישראל, כנודע ממקום אחר. זאת אומרת, יש מעלה בנשמות לגבי כל העולמות. הנשמות עלו במחשבה והעולמות בדיבור. מה הכוונה בזה? העולמות נבראו מבחינת דיבור והנשמות מבחינת מחשבה. זה מה שרזל מתכוונים, במי נמלך הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם? בנשמותיהם של צדיקים. צדיקים כאן הכוונה על כל ישראל, כמו שכתוב, ועמך כולם צדיקים. יוצא שהנשמות קדמו לבריאת העולמות, כי בריאת העולמות זה מהדיבור של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, ויאמר אלוקים, בעשרה מאמרות נברא העולם. שורש הנשמות הוא מבחינת המחשבה שלמעלה מבחינת הדיבור.
עכשיו אדמור הזקן מתייחס גם לפרט השני שבמשל, שכשאין הילוך טוב של אדם בכל הגוף, אז זה מביא לחולי. אותו דבר נראה בנוגע לאהבת ישראל ולהילוך של השכינה שמתפשטת בין כל האיברים. ונודע בשערים כי כל המשכות החיות וההשפעה מעליונים לתחתונים מהם, הם כמו שכתוב בספר יצירה, נעוץ תחילתן בסופן וסופן בתחילתן, ובכתבי אריז"ל מכונה בשם אור ישר ואור חוזר. וכמו שכתוב, והחיות רצו ושוב, מה הכוונה? שהאור האלוקי נמשך קודם כל בבחינת אור ישר, זה מלמעלה למטה, וכאשר הוא מגיע למדרגה התחתונה ביותר, אז הוא חוזר למקורו, מלמטה למעלה זה אור חוזר. זה אותו עניין של החיות רצו ושוב. החיות, זה הולך על החיות האלוקי שנמשך בעולמות, שזה באופן של רצו ושוב נמשך בעולמות ואחרי זה חוזר ועולה למקורו. אז נראה שזה כמו הלב שמתפשט בגוף, סליחה, כמו אדם שמתפשט מהלב אל כל הגוף, שזה גם כן רצו ושוב. אדם יוצא מהלב וחוזר אל הלב. אשר על כן, על פי הדברים והאמת האלה, אשר אי אפשר לבאר היטב במכתב, נקראת השכינה בשם לב והנשמות בשם איברים, להורות לנו מה בעיה, מה לומדים מזה. כי כאשר כל הנשמות דבוקות ומקושרות יחד, שיש אחדות בעם ישראל ואין מריבה בין איבר אחד לאיבר אחר, כולם מקושרים ביחד, אז הסיבוב והילוך החיות וההשפעה סובב סובב, ונעוץ תחילתן בסופה, נעוץ סופן בתחילתן, לקשר ולחבר כולן להווי האחד ולדווקא בו יתברך. זאת אומרת, כמו שהאיברים קשורים אל הלב לקבל ממנו חיות, וכשכולם קשורים ביחד האדם בריא, ככה גם בנמשל, כאשר נשמות ישראל הם באחדות ודבוקות ומקושרות זו בזה, אזי נמשך בהם החיות ומקשר אותם בקדוש ברוך הוא. וכמו שכתוב, אתם ניצבים היום כולכם לפני הווי האלוקיכם, כולכם דייקה ולפני דייקה, מדי גם את המילה כולכם וגם את המילה לפני. למה? כמשך הפסוק אומר, ראשכם חולו מחוטבת שיח החולו. עכשיו נראה מה הדיוק במילה כולכם. כאשר אתם ניצבים כולכם באחדות, מי ראשכם שבטכם עד חוטבת שיח ושואב ממך, כל הדרגות השונות בעם ישראל, כאשר הם באחדות, אז הם גם קשורים לקדוש ברוך הוא, אז אתם לפני הוויה, אז אתם ניצבים יחד עם הקדוש ברוך הוא, כי התקשרות האיברים אל הלב היא דווקא כשהם קשורים זה בזה. זאת אומרת, כמו שבמשל הגשמי, שכל האיברים אין ביניהם מריבות ואדם זורם כמו שצריך, אז כולם גם קשורים ללב כמו שצריך. אותו דבר בעם ישראל, שאנחנו מחוברים בינינו וקשורים אחד בשני כמו שצריך, אז גם מקושרים לשכינה כמו שצריך. ובזה יובן מאמר הזה, לפי זה אפשר להבין מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כי חורבן בית שני ונפילת ישראל בגלות והסתלקות השכינה וירדתה לאדום בבחינת גלות כביכול, למה הכל היה? הכל היה באבון שנאת חינם ופירוד לבבות רחמנא ליצלן. על ידי פירוד הלבבות של ישראל זה מזה, שזה כמו פירוד האיברים זה מזה, על ידי זה נגרם סילוק המשכת החיות מהאיברים, הכוונה סילוק השכינה, ולכן היה חורבן הבית, ולכן נקראת חולה על דרך משל. לפי זה אפשר להבין מה ששאלנו בהתחלה, איך אפשר להגיד שהשכינה היא חולה בגלות? מה התשובה? על ידי זה שהנשמות חס ושלום נפרדות אחת מהשנייה ולא מתקשרות עם השכינה, אז כביכול כמו שהגוף נהיה חולה מזה, כך השכינה נהיית חולה מזה. כמו שכתוב, סומך נופלים ורופא חולים לשון רבים. למה רופא חולים לשון רבים? בפשט הכוונה, רופא חולים לשון רבים על כל עם ישראל, בפנימיות הם כל האיברים וכולו. זאת אומרת, כל האיברים, הנשמות שהם עברי השכינה, נקראים חולים בזמן הגלות, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, סומך נופלים ורופא חולים, תרפא אותנו. על כל פנים, אם נהיה באחדות, זה באמת הריפוי שלנו, ככה נהיה מחוברים בינינו, וככה נהיה מחוברים ללב, נהיה מחוברים אל השכינה. עד כאן.